אם כן, לאחר יצירת קובץ ה-DLL כאן מתוך סביבת ה-Visual Studio, אני מזכיר שיצרנו אותו על בסיס גרסה של .NET Framework 3.5. לאחר מכן ביצענו build ויצאנו קובץ של myclr.dll. כל שנותר לנו כרגע לעשות זה לגשת ל-SQL Server Management Studio, וכאן בתוך הדאטאבס שלי למפות, להוסיף מיפוי לתוך הקובץ DLL שאותו יצרתי. לפני שאנחנו עושים זאת, בואו נסתכל, יש לנו כנפתור פרוסיג'ר שנקרא spconfig. אם אנחנו מריצים אותו, אני רואה שהוא בעצם נותן לי שלל של אפשרויות קונפיגורציה בתוך הדאטאבס, והאפשרות שכרגע מעניינת אותנו זה ה-CLR enabled. by default, עם ההתקנה של דאטאבס של SQL Server, אנחנו מקבלים את ה-SQL, את ה-CLR enabled כ-configuration variable value שווה ל-0. כלומר, כרגע לא ניתן לעבוד מול קבצי CLR. כדי לשנות זאת, אז אני צריך לתת ל-spconfig שני פרמטרים. קודם כל, מהו המשתנה שאותו אני רוצה לשנות, שאת זה אני תוחם בתוך גרשיים, ולאחר מכן, מהו הערך שאותו אני רוצה להכניס, ואני רוצה שבתוך CLR enabled יהיה שווה ל-1 תחת 0, מה שקיים כרגע. F5, אני מריץ, אני מקבל הודעה שזה בוצע תקין, אבל שימו לב להודעה, run the reconfigure statement to install. כרגע הוא רק הדליק את הביט, את הבית, שווה ל-1 בתוך ה-CLR enabled, על מנת שזה יהיה בתוקף כבר בריצה הנוכחית של ה-SQL Server Management Studio, אני צריך לעשות reconfigure, כלומר, תקלוט מהקובץ קונפיגורציה את כל ההגדרות מחדש. אני עושה F5, מקבל אינדיקציה של completed successfully. אם כרגע אני אשוב ויריץ את ה-SP configure, על מנת לקבל את כל ההגדרות הקונפיגורציה, אנחנו נראה שה-CLR enabled בעמודה של config value כרגע השתנתה ל-1. כרגע אני יכול לבצע קריאה לתוך קבצי אסמבלי שנמצאים תחת ה-CLR. איך אנחנו ממפים את אותו DLL שיצרנו? אז בואו ניכנס לתוך הדאטאבס. נגלול טיפה למטה. יש לנו כאן סקשן שנקרא Programmability. ובתוך Programmability אנחנו יכולים לפתוח שוב ולהיכנס לתוך Assemblies. Assemblies, אני יכול לפתוח אותו ולראות שיש לי כרגע שני Assemblies מחוברים לתוך הדאטאבס. אני רוצה להוסיף את האסמבלי הנוסף שאני כתבתי, אז קליק ימני New Assembly, פותח לי חלון שאומר לי תן לי את הנתיב המדויק לתוך הקובץ DLL. נחזור חצי דקה לתוך ה-Visual Studio, כשאני עומד על השם של הקלאס, כבר כ-Tooltip נפתח לי הנתיב המלא, אבל אני גם יכול ללחוץ על קליק ימני, Copy Full Path, להעתיק את הנתיב המלא. אמנם כאן זה הנתיב המלא של הקלאס.cs, כלומר של הקובץ Source Code, ואנחנו רוצים את ה-DLL, אבל מספיק שנדביק אותו, ונוכל לחזור שתי רמות אחורה, אנחנו נוכל למצוא את ה... קובץ DLL עצמו. אני לוחץ כרגע על הכפתור בראוז על מנת להיכנס לספרייה. בתוך הספרייה שלי, my solution, של הסולושן שלי, my CLR, אני יכול להיכנס פנימה. בתוך זה יש לי את ספריית בין, דיבאג, ובתוך דיבאג אחר כבוד אנחנו יכולים למצוא את ה-DLL שאותו יצרנו, myclr.dll. אני לוחץ עליו, לוחץ על open, וכרגע נותר לי רק ללחוץ על OK על מנת לחבר אותו לדאטאבס שלי. נפתח שוב את ה-SQL Server. כן, אז אנחנו רואים שבתוך ה-Assemblies שלי נוסף לי כרגע קובץ Assembly נוסף. זה אומר שישנה תאימות בין הפרמוורק שעליו עבדתי ב-C#, ובין סביבת הפרמוורק שעליה אני עובד, כאן מתוך ה-SQL Server Management Studio, MyCLR כרגע מחובר. איך אני משתמש בו? בואו נפתח New Query, כאן אנחנו ניצור Store Procedure חדש, שהוא בעצם יפעיל את הקוד שנמצא לי בתוך ה-MyCLR. כדי ליצור Store Procedure אנחנו כבר מכירים את הפקודה, ככל...